לב, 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 לב. אוקיי, אני חושבת שסידרתי את זה. כך תראה. וואו. טוב, 130 אס-אמסים. יפה. שלחה לי סמיילי מאוהב, איזה יופי. תגיד לי, אתה אמיתי? שלחת כל הזמן הזה רק הודעה אחת של שורה אחת? כן. הנה, הוא ענה. אני רוצה להגיע להתנצל. תגידי לי מתי את יכולה. לא חייב היום, אין לחץ. מה, רואי, איך עשית את זה? בני, אסביר לך משהו, אורי. בנים, אנחנו אוהבים את המסר הנקי. מדברי בקיצור, ברור. תגידי מה את רוצה שיקרה, זה יקרה. אז אני חושבת שבנים חייבים להבין שבנות פשוט צריכות לב. כמה מילים, צמצמי. אוקיי, אני חושבת שבנים חייבים להבין ש... שלפחות הודעה. קטנה משהו קטנה. רואה, די! עכשיו אנחנו מבינים אותך. מה את עושה? סמיילי כועס. צמצמי. היי. היי. מה, לאן את הולכת? רגע, אל תגידי לי. פי הבוסם זה קאי. מה אתה רומז, שאני פעם לא מריחה טוב? לא, תמיד מריחה טוב ונראית מדהים, גם בלי בוסם וגם בפיג'אמה. מה? כן, גם אתה נראה גם כאילו אתה... מה, אתה הולך לרוני? כן. מקווה שהיא לא חושבת שאני אוהב אותה, רק בגלל שאמרתי לה שאני אוהב אותה. כי אני לא. כאילו, היא נחמדה והכל, אבל בטח לא ברמה של אוהב. לא, אתה מדבר? עכשיו קאי קרא לי כי הוא רוצה להתנצל בפניי ולהשקיע ולהיות איתי 24-7 כדי להוכיח שאני חשובה לו. נו, זה מעולה, לא? מה? לא, אחי, לא, מי רוצה להיות איתו 24-7? ככה, גזמות. נכון, הוא תמיד גדול. הנה, אתה רואה, אנחנו כל הזמן יוצאנו להיות ביחד ויש לנו את הצחוקים שלנו ואת הכיף שלנו ואנחנו בסבבה שלנו כזה, כן? אז לא הבנתי למה, למה צריך בכוח, אם אפשר בטבעי פשוט. תכלס, הכי כיף טבעי. טוב, תקשיב, יש לי הצעה נדירה, אוקיי? בוא פשוט נמציא להם איזה משהו ואז נזרק על הספר עם פיג'מות ונראה איזה סרט. אבל רק סרט ששנינו לא רוצים לראות. ברור, סרטים גרועים זה הכי מצחיק. טוב, קח, סמס לקאי איזה משהו, אתה טוב בזה? אחי, סמסי לרוני, אבל מקסימום 3 אס-אמסים, מורי. יאללה, פיג'אמה. רואה? מה הולך? סתם, קטע כזה שאני וקאי חזרנו להיות כזה ביחד, וזה הרבה בזכותך, אז תודה. זה כיף. ממש שמח שזה עבד בסוף. מה תראה שאת יכולה לסמוך עליי? כן, אתה ממש טוב ב-SMS'ים. רציתי גם להגיד לך תודה שעודדת אותי עם סרטים גרועים ופיצה מגילה. אתה חבר אמיתי. הכי בכיף, אורי. מה שמזכיר לי. אפשר להציע לך פיצה? חשבתי שלעולם לא תציע. אז בסופו של דבר, כמו שקלרו אומר, כל ספינה מוצאת את הנמל שלה. או בקיצור, כל אחד מבין בסוף מה טוב לו. מה שבטוח, אני בפיצה לא נוגעת יותר. רוצה? לא.
בטוח? לא. איך? בטוח? אני אבין. לא, אם את רוצה. אין מה. בואי. בואי, אני אקנה לו. נו. אורי, אורי. אורי, אתה חופש את הפיצה? זה לא משנה בכלל מי זה. כזה או כזה. זהו את זה מה העניין. הרבידי בידי במבם במבם. כלב כנלך, יחס ופדל.